תראו את טיבי מלמד שיעור במאי אופוזיציה, שהם צריכים ללמוד מנתניהו, זה קרה היום בכנסת, תסתכלו מה הוא אומר להם. איפה הייתם אתמול כשהיינו פה? איפה הייתם שלשום כשהיינו פה? עד 4 ו-5 בבוקר, בבניין, איפה אתם הייתם? לך תבדוק את הנתונים, איפה מנהיג המפלגה שלך היה? איפה שאר בחירי המפלגה שלכם היו כשהיינו פה עד 5 בבוקר? איפה? אתם רוצים ללכת הביתה, זכותכם. אבל תקשיבו טוב, בנימין נתניהו ישב פה והוא יותר מ-70, כמה? 75? פה ישב עם ספר כל הזמן בקדנציה הקודמת. ככה תעשו. מדהים. מדהים. רגע, יש...